Hello, I'm Netta Rivkin from Petah Tikva, and I'm a rhythmic gymnast. אני התחלתי להתאמן בגיל 6. התחלתי בסיפור נורא מיוחד. אבא שלי בעצם היה מאמן כדורסל, ואני אהבתי לבוא איתו הרבה לאימונים. באחד הימים היא פשוט פגשה אותנו הולכים לאימון של אבא, והיא ראתה אותי, היא ראתה אותי כמתעמלת. היא ראתה שאני מתאימה לתחום, בעצם אמרה לי שאני חייבת לבוא לנסות, ומאז אני פה. הרגשה בנסיעה לאולימפיאדה היא בעצם הרגשה מדהימה. זו תחרות שלא משתווה לאף תחרות אחרת בשום פרמטר, זה מדהים. אני באה לאולימפיאדה בפעם השנייה, אני כבר עם יותר ניסיון, כמובן שהציפיות גבוהות יותר. כמובן שקודם כל זה להיכנס לגמר, ושם פשוט להתברר כמה שיותר גבוה, לבוא לעשות את המקסימום. אני מייעצת לבנות קטנות שמתאמנות בעצם, להאמין בעצמן, להמשיך להתאמן, ולדעת שבעצם השמיים הם הגבול והכי חשוב זה המון עבודה קשה, עבוד במטרה, וכך אפשר להשיג כל דבר. ולאהוב כמובן את מה שעושים. זה שאני הולכת לייצג את מדינת ישראל, זה עושה לי המון בלב, פרפרים בבטן, ואני רוצה לעשות את זה על הצד הטוב ביותר.